באוקראינה, נציג קהילת היהודים באומן. צהריים טובים לך. צהריים טובים לכם ולכל הצופים. אז אתם בוודאי מרגישים את רוחות המלחמה, זה הולך ומתקרב, תתאר לנו את האווירה אצלכם, איך אתם נערכים? כן, אנחנו באמת עליתי פה לפני שבוע, תיכוני נומה טבי, היינו יותר רגועים, אמנם הפאניקה לא מורגשת, אבל אפשר להגיד שבימים האחרונים המתיחות קצת עלתה שלב, וגם מורגש. אחרי הכל אפשר להגיד אופטימיים אופטימיים, אבל בסופו של דבר צריך להיות קשובים לשטח ולא להתעלם מזה. כן, אז אתם... כן, יש מתיחות בזה. יש מתיחות, אבל אתם כבר מתחילים להרגיש את התכונה. מבחינת תשתיות אנחנו מבינים שיש קצת בעיות בחשמל, מים, תקשורת, יש שיבושים לא פשוטים שהרוסים דואגים ככה לעשות בשטח. ככה, יש שיבושים במרחבי מזרח אוקראינה, בדונבאס, לואנסק, אזורי דונייץ, אבל זה לא באזורים שלנו. אין את השיבושים האלה. כאן באומן, באזור אודסה, אזור קייב, חרקוב, כלל האזורים, בוא נגיד ככה, 95% מאוקראינה אין שיבושים, הכל שגרה רגילה. וכמובן, אם המצב האמת יסלים, זה ישפיע על כולנו. יכול להיות שבמידה ותפרוץ באמת האימות הזה, כמו שזה נראה כרגע, יכול להיות שגם אינטרנט לא יהיה פה, מן הסתם. כן, ואנחנו שומעים את משרד החוץ שב וקורא לישראלים, צאו מאוקראינה, חלון ההזדמנויות הולך ומצטמצם. אנחנו מבינים אבל שיחד עם זאת עדיין ישנם לפחות 10,000 ישראלים שלא יוצאים ולא חוזרים לישראל. למה? ככה, דבר ראשון, ראוי לציין שהציבור הישראלי מאז ומעולם הוא ציבור נורא נורא אדיש, עד שהוא לא רואה משהו דרמטי שקורה ממה סביבו, הוא לא מתעורר מהשעננות שלו. זה נכון שיש פה המון המון ישראלים שכרגע לא מתפנים ועולים ארצה. זה נכון שמצאו עבירות לגיטימיות, מה שהוא צריך לעשות, זה העבודה של משרד החוץ. זו עבודה שהמדהימה גם כשהשגרירות עושה פעמים ולילות בפרט בשבוע האחרון, באמת תיקן לנו של חיבוק חם לצוות הקונסולרי של מדינת ישראל בראשם השגרירות. נותנים עבודת קודש, נותנים מענה 24 שעות, ששום ישראלי כאן לא ירגיש בפאניקה, הם עושים עבודה מעל ומעבר. בזה שהישראלים כרגע אדישים ולא יוצאים, כי עוד הפעם, מהנקודת מבט שלי אפילו בתור ישראלי, אני כרגע לא חושב שזה כאן עכשיו עדיין הזמן, לצפוס טיסה ולברוח מפה. מי שיש לו כאן שגרת חיים, על זה אני מדבר, מי שיש לו כאן עסקים, מי שיש לו כאן עבודה, מי שחי פה ויש לו שגרת חיים, אני לא חושב שהוא צריך להיבהל ולרוץ למדינת ישראל. כמו שראינו, שהיה כאן טיסות חילוץ, לפני שבוע הם הודיעו על טיסות חילוץ. שום ישראלי לא הסכים לעלות לטיסות חילוץ האלה, חוץ מ-31 ישראלים, זה דוברות שמשרד החוץ עשו. עכשיו, ביממה האחרונה, כן, 3,300 ישראלים התחילו קצת לנוע ועלו על טיסות. ואני שואל גם שאלה פשוטה, למה טיסות חילוץ צריכים לעלות $500 בזמן שטיסה רגילה עלתה $300? למה פתאום צריך להקר את המחירים? למה? כי זה נקרא טיסת חילוץ? זה מה שגם משפיע פה על השיקול הדת של הישראלי שרוצה לעלות חבר על ישראל. אז אתה אומר שבעצם העלויות של הטיסה משפיעות על השיקול של הישראלים אם לחזור לישראל? אתם נמצאים בקשר עם השגרירויות? אתם מעלים את זה בפניהם? עם משרד החוץ? בהחלט שאני חושב שזה שיקול של הרבה ישראלים, בגלל המחירים מרגישים שתופרים אותם בזמנים כאלה דרמטיים. נפק, אני חושב שטיסות חילוץ אמורים לעלות הרבה פחות, ברגע שרוצים שאותו ישראלי יעלה ארצה חזרה, צריך להתחשב גם בהיבט הכלכלי שלו. צריך להבין אתם שמתקע עסקים פה כרגע, עוברים את המשבר הזה למעלה מחודש, יש כאן משבר בתיירות, יש כאן משבר בחודשים האחרונים כאן, מרגע שפרץ רק הכותרות על האימות הזה. כן. כדי שאני בקשר עם השגרירות, כן, אנחנו בקשר הדוק איתם, אבל אני לא, מי אני שאני כאילו אבוא ואגיד להם שהוא צריך לדבר, להוריד את המחירים. השגרירות בסופו של דבר היא לא חברת תיירות והיא לא חברת תעופה. היא לא אחראית למחירים האלו ואין לזה פיקוח למחירים האלו. זה חברות התעופה שעושים את זה, אם זה ישראל ואם זה שאר החברות תעופה. הם צריכים להתחשב
המצב. גם בקורונה היה טיסות חילוץ, וגם הם היו במחירים מופקעים. אני חושב שטיסות חילוץ אמורים לעלות מחיר עלות, לא להרוויח עליהם, כי מדובר בחילוץ, לא מדובר עכשיו בטיסות נופש. זה דבר שצריך להסביר אותו. צריך להבין את העניין, את הנקודה הזאת. כן, בהחלט, ובמידה באמת שרוסיה תפלוש והלחימה תהיה ממושכת, יש לכם איזושהי תוכנית מילות? או שאתם באש ובמים אומרים, אנחנו פה עד הסוף? תראי, אנחנו אחרי הכל לא אזרחי אוקראינה, אנחנו אזרחי ישראל, אין לנו ארץ אחרת, כמובן שארץ ישראל זה הארץ האהובה עלינו, וזה הבית שלנו, ובסופו של דבר אנחנו נחזור לבית במידה ויהיה כאן מצב שנצטרך לחזור לבית. זה הנקודה. מה לגבי תוכנית מילות? התוכנית מילות, יש לנו תוכנית מילות מאוד מאוד מסודרת. במידה ותפרוץ כזה עימות, והמרחב האווירי יהיה סגור, אנחנו נזוז דרך גבולות יבשתיים, בשיירה מורכבת של כולם ביחד, עם הבטחה ששיירה תהיה מובטחת, כי כידוע שברגע שיפרוץ כאן עימות, אז בטח ובטח שהדרכים יהיו יותר בסכנה, גם מכל מיני אנשים שנסו לנצל את המצב הזה לאנרכיה, ונסו כנראה לעשות כל מיני פעולות בדרכים, בפרט לתיירים, ואנחנו לוקחים את זה בחשבון שכל שיירה כזאת או אחרת תצטרך להיות מובטחת בחברת אבטחה. אז אתם בעצם סוחרים חברות אבטחה, נערכים לשכור חברות אבטחה, על מנת שיגנו עליכם בשעת חילוץ? ברור, זה בראש מעיינינו, בפרט בימים האחרונים, דבר שעלה הרבה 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 על הפרק. אוקיי. לא סתם משרד החוץ והשגרירות ישראל מוציאה אזהרת מסע, ולא סתם הם מבקשים מהישראלים לחזור ארצה, זה חלק מהשיקולים שלהם, בסופו של דבר. כן, ומה אתם עושים על מנת להגן על המקומות הקדושים במצב של חילוץ, במצב של תוכנית מילות, בכל זאת המקומות הקדושים יישארו מופקרים? דבר ראשון, אני רוצה לציין שבפרט הציבור האוקראיני בכללו, הם דווקא מאוד מאוד שומרים על אתרי דת, מאוד מאוד מכבדים מקומות קדושים של הדת היהודית, ולא משנה איזה דתות, יש להם כבוד לדת. זה לא מדינה מוסלמית שצריך לשים על הדגש כולם, אבל כמובן, כמובן שאנחנו דואגים גם בהיבט הזה, להבטחה ושמירה לבתי אלמין, מה שאנחנו עושים כל השנה בכל מיני אזורים שונים בבתי אלמין, במקומות נידחים באוקראינה. כן, שלומי אלישע, סמנכ"ל הצלה באוקראינה, אנחנו כמובן נעקוב אחר הדברים, אנחנו מחזקים את ידכם ומאחלים לכם שלא תפרוץ שום מלחמה ושתחזרו לשגרה במהרה. תודה רבה אני, לך על הדברים. אני רוצה לציין עוד משהו אחד כן. קטן. אנחנו בשבועות האחרונים הוצאנו קמפיין גיוס תרומות המונים, שבו אנחנו באמת קוראים לציבור מי שיכול, כי יעזור לנו שנוכל לצלוח את המערך הזה, מדובר פה במאות אלפי דולרים של מערך, וזה החיבוק שאזרחי ישראל וכל האזרחים שרואים את המצב יכולים לתת לנו. איך אפשר לפנות אליכם? איך אפשר לתרום? יש עמותה שנקראת הצלה אוקראינה, אפשר לראות את הלינק הזה, יש ביוטיוב ויש בגוגל, בכל המקומות טוויטר, אפשר להגיע אלינו בכל דרך, כל הרשתות החברתיות. כן, בהחלט. שלומי אלישע, סמנכ"ל הצלה באוקראינה, תודה רבה לך על הדברים.